starting in my heart. Reaching a fever pitch, just bringing me out of doctor. Finally, I've seen the story. Go ahead and tell me how much I love you. Thank you.
לשבת, תגידי לזה מה קורה עם הגיונים שלי, או
Thank you.
שלוש,
שתיים. המטרה כרגע ימין, יורדת מהמדרגה, חוזרת הצידה, לצד של המדרגה, וחוזרת על המדרגה. ושוב, להעמיר את הבצד, אחת, להחזיר למחוז. שתיים, להחזיר למחוז. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, ורק למחוז. עשר, חוזר. ועד שהתשע, עולה. שמונה, עולה. שבע, עולה. שש, עולה. חמש, עולה. ארבע, עולה. שלוש, עולה. שתיים. ובשתיים, אני שומעת את המדרגה, פוש עוד אחד. ובשתיים, עלייה. רגל מי יורדת מהמדרגה, רגל שמאל יורדת מהמדרגה, רגל מי עולה מהמדרגה, רגל שמאל מהמדרגה. Thank you.
Like, we're going to
Yeah.
hola, hola, hola. Yo voy a entender, hola, hola. Hola, hola. Yo voy a entender, hola, hola. Hola, hola. Thank you.
פעם, לשמור על עצמכם מבחינת, על כל מבחינת העניין השם. לסיום, נקווה שזה לשים את הגיל כמו שצריך, שתיית עיניים כמובן הכי חשוב, רגיל מתיישר את המעלה כמובן תקרה. עכשיו שוב, אני מדברת על העניין הזה שבאמת, כשאתה גדל משתנה, יש המון שינויים מחשקים שלנו. זה מאוד לבצע או שזה רק אני? מחשקים, פחות שעות אור יש לנו עכשיו, פחות יציאה חוץ, זאת אומרת, אנחנו פחות בחוזרים, בשש כבר בערב, אנחנו עוד יש לנו שעות כבר לילה, אז זה מאוד יציאה. קוראים ראש מצליח את הולים. פחות יציאה חוץ, אנחנו יותר בבית, נא להיערך בהתאם. עכשיו, מה את הכוונה למה להיערך בהתאם? נא להיערך בהתאם. מה אנחנו אנחנו יכולים לקבוע לאן אנחנו. אנשים מספיק מבוגרים, מה יש לנו באוכל, בבית, בתזונה? אם יש לך קשקושים, אנחנו בלי קשקושים. אם תפתרי את המקרר, אתם מציעים בתוך המקרר, מדענים טובים, פירות וירקות, לחם בריא, גלידה, מיקל, חטיפי גרנולה טובים, דברים איכותיים, אז אם תראי איכותי, מה שיש לך בבית, מה שאת אוכלת, צריך לזה יקרה. סליחה שאני מדברת למשל נקבה, אבל פעם ראשונה שנראה לי יש לי גן בבית. סלח לי, זה קנה מלאכת, אתה יודע? אז לא, אין לי מול נשים, אבל אין לי מול לנשים ואימון לגברים. האימון הוא לכולם. אימון זה לכולם. משהו טוב שלנו יש ולכם אין. מהצד אנחנו עוד לאט לאט, למעלה, ישרות. הרגליים ישרות על המדרגה, שאיתו כולם יכולים להגיד ובאוצר כבר נהיה לי כולן הצלול. וזיכול הבלונות, אז תגידו את זה, נעשינו את המראה, עכשיו כבר לכל, אתה עשינו מראה, כי אני רואה אותו. תמיד עדיין יש לו מראה, המראה כמו שנקרא מנרח את הבטן, עוזר מאוד. אין מלכות אותי בתוך המראה, עכשיו עושים עליהם, וכל יביא בתוך המראה. ואז זה פותר הרבה בעיה שכל הזמן יצאת לאכול כל מיני קשקושים. רק היה לי כוח להגיד את זה כמה. מה אני הייתה עם הכוח שלך? רק לי לשאול משנה. להניע את הכל מיני, אני אומרת את זה, אני כוח. אתה מרחק לי מים, מישהו שאלה, זה כוח של הרבה פרק בשבילה. אפילו כוח שלך, אתה מרחק לי את זה. אני אמרתי את זה. אני אמרתי את זה. אני אמרתי את זה.